שלום. אחרי מה שהיה בחומש עם יהודה דימנטמן, ואחרי מה שקורה עכשיו בפינוי שמנסים לפנות את הישיבה מחומש, הרבה שואלים, זה גאולה? זה ראשית צמיחת גאולתנו? זה ממשלת זדון? מה, אנחנו הולכים אחורה, לא הולכים קדימה. ומה יהיה? שאלה. ואני חייב לספר לכם שאני אתמול הייתי אצל משפחת דימנטמן, יחד עם הרבנית, והייתי גם בהלוויה של יהודה, השם ייקום דמו. וגם אני מלווה את חומש מאז שהוקמה שם הישיבה, נמצא שם כמה פעמים בשנה, בדרך כלל בסליחות של צום גדליה. אני מאוד קשור לישיבה בחומש, מאוד קשור לרב ולשם הראש הישיבה, מאוד קשור לבחורי הישיבה, מאוד מחובר אליהם, כך שהנושא קרוב ללבי. ואם תשאלו אותי מה, אם שואלים אותי, לא אם תשאלו אותי, כששואלים אותי בחודשים האחרונים, הרב, מה שלומך? איך אתה מרגיש? זה כולל כמובן כל מה שדיברנו, עוד הרבה דברים אחרים, בחוק הגיור, בחוק הכשרות, ומתווה הכותל וזה. שואלים אותי, מה אני אומר? זהב! כבוד הרב, זהב! מה זהב? איך זהב? מה, אתה לא שם לב מה שקורה? אז אני מאוד מבקש שאני אסביר לכם עכשיו למה זהב, ואני מאוד מבקש שתשתדלו לרשום סיכום של השיעור הזה ולשים אותו אתכם בכיס בתור קמע לחיים. אתם רוצים קמע? תעשו, תקחו את השיעור הזה, תסכמו אותו, תקפלו, קפלו, קפלו, תעטפו אותו, שימו אותו בתור קמע. כי זה שיעור מאוד משמעותי, מאוד משמעותי. להבין למה זהב. אבל אני רוצה להתחיל בסיפור על הרב אליהו. מתאים לכם? שיעור על הרב אליהו תמיד מעניין. סיפור על הרב אליהו תמיד מעניין. זה סיפור, שמעתי אותו מחבר שלי. הוא אמר לי שהסיפור הזה שינה לו את החיים, והאמת היא גם שינה לי את החיים. ואני חושב שיכול לשנות להרבה אנשים את החיים. אז זה סיפור שצריך באמת לשים אותו על הלב. החבר שלי קוראים לו שאול דימרי. הוא רב, הוא גר בטבריה. והוא מספר לי שפעם הוא הגיע לרב אליהו, לרב, ואומר לו, תשמע, רב, אני לא יכול יותר בטבריה, אני רוצה לעזוב את העיר, מה קרה? אומר, אי אפשר. בתי מלון בנו, הרחוב אין צניעות, קרוב לים, חוף הים. אמר לו, הרב, לא נכון. הרב, אני אומר לך, אני גר בטבריה, חילולי שבת. לא נכון. פותחים חנויות לא כשרות. אמר לו, הרב, לא נכון. הרב, המצב בטבריה הוא אסון. הרב אומר לו, לא נכון. מה זה לא נכון? אני גר בטבריה, מה אני משקר? לא נכון. הוא אומר לי, הייתי בקושייה הכי גדולה בחיים שיש על הרב אליהו. אני אוהב את הרב אליהו, אני מעריך אותו, שמעת השיעורים שלו. אני מספר לו את המציאות, והוא אומר לי, לא נכון. היה לי, מה זה ככה קושיות? הוא אומר לי, אני אומר לרב, מה נכון? הוא אומר לו, כל מה שאמרת לא נכון. הוא אומר לו, מה, אני משקר? הוא אומר לו, לא, אבל זה לא נכון. עמדתי ככה כזה נדהם מול הרב. אני אומר לו, הרב, אז מה נכון? אמר לי, הרב, אתה רוצה להקשיב? אמרת, לא. לעצמי אמרתי. להכין, לפתוח את האוזניים. לא, כן, אני מוכן להקשיב. אני רוצה לשמוע מה נכון. אני אשאל אותך, שאול, תגיד לי, בבקשה. כמה שנים אתה חי בטבריה? אמרתי לו, 50 שנה. לפני 50 שנה, בטבריה, תגיד לי, כמה שיעורי התורה בשבוע היו בטבריה? אז הוא אמר לו,
היה אחד במנחה לערבית שם אצל הזה, והיה אצל ה... שש שיעורים בשבוע. כולל אלה שבין מנחה לערבית, אבל בסדר. כמה בחורי ישיבה היו בטבריה? סופר לו, 10. וכמה ישיבות היו בטבריה? לא, 1, בקושי. וכמה תלמודי תורה היו בטבריה? היה איזה אחד מדשדש. לא, תודה רבה. תגיד לי, ועכשיו הוא אומר לו, כמה ישיבות יש היום בטבריה? הוא לא מי יכול לספור. יש את זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, וגם זה. כמה בחורי ישיבות יש בטבריה? אמר לו, מי יכול לספור? כמה שיעורי תורה יש בטבריה? אמר לו, מי יכול לספור? כמה תלמודי תורה יש? אמר לו, 7. כמה לומדתם? אמר לו, אז טבריה התפתחה מבחינת? אמר לו, בטח. אמר לו, מה אתה חושב שהקליפה תשתוק? אמר לו, זה האמת. טבריה נבנית. כשאתה היית לפני 50 שנה, היו שם אולי 10,000 תושבים, היום יש שם אולי 50,000 תושבים. וברוך השם, טבריה נבנית, טבריה שהייתה פעם עיר של טיבריוס, של רומאים. ברוך השם, עיר מלאה קדושה. זה שיש... אומר לי, התשובה של הרב שינתה לי את החיים. את המבט על החיים. ובאמת, זה השיעור הראשון, השני והשלישי שמקבל משה רבנו בדרך להיות משה רבנו. הראשון, השני והשלישי. השיעור הראשון שמשה רבנו מקבל, זה בדיוק. אומר לו השם, תוציא את ישראל ממצרים. אומר לו משה רבנו, איך אני יכול לצאת ממצרים? ממתת שערי טומאה, לא יאמינו לי! איך שהוא אומר את המשפט הזה? בום, צרעת. לא נעים, עוד לפני השם צרעת? כמה דקות אחר כך, בא נחש, לא נחש און כזה כמו המיקרופון הזה, הנחש של העולם, נחש יכול לבלוע אותו. הכי המתני שיש. והוא עכשיו בורח. הוא לפני השם והוא בורח. אמר לו, מה אמרת? השתגעת? לא יאמין לי אמר. אמר לו, אבל באמת היה מתת שער אטומה. אמר לו, זה לא על זה מסתכלים. ברור שיש מתת שער, ברור שיש, אבל המציאות היא שזה לא... מה שאתה רואה בעיניים, זה הכל חיצוני. המציאות הפנימית האמיתית הם בני אברהם, יצחק ויעקב. זה השיעור הראשון שמקבל משה רבנו. מה השיעור הראשון שהוא מקבל? סוף פרשת שמות. השיעור הראשון שמשה רבנו מקבל, זה שמשה רבנו בא ואומר לעם ישראל, גאולה! אמרו לו, כן! בואו לפרעה! כולנו מכירים, נושרים להם, 70 זקנים נושרים בדרך. הוא בא לפרעה, מה פרעה אומר לו? סליחה, לא מכיר את השם. תכבד העבודה! באים בני ישראל, עושים לו הפגנה. משה אומר, ריבונו של עולם, מה זה? הבטחת גאולה, יש צרות. איפה הגאולה שאתה דיברת? מה אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה? אתם זוכרים? אני מאוכזב ממך. איפה אברהם, יצחק ויעקב? חבל, מתו. חבל עד העבדין. זה מה שאומר לו משה. לא נעים, נזיפה רצינית, אה? נגיד לבן אדם ככה? זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו משה, חבל על דעבדין. איפה אברהם, יצחק ויעקב? כשאני הבטחתי לאברהם ועשך לגוי גדול, לא יהיה לילדים בכלל. ויהיה ברכה, אם יהיה רעב. הוא לא בא כמוך. ככה גאולה נבנית! ככה גאולה נבנית! אתה מתחיל, התנגדו, מה חשבת שיהיה לך? שקט? ומשה מקבל כוח וממשיך, וזה השיעור הפיני שלו. מה השיעור השלישי?
בפרשת, סוף פרשת וערה, אחרי מכת ברד, אומר השם למשה, בוא אל פרעה. אומר למשה, מה, נמאס כבר, שבע פעמים, הוא משקר אותי, לא רוצה יותר ללכת, בוא, אני אומר לך, בוא. אומר לו, אבל אני לא יכול, תראה איזה עקשן זה, לא הולך. אומר לו, השם, אני הכבדתי את ליבו. זה אני עושה אותו עקשן. עכשיו זה בא, אתה עושה את עקשן, אתה שולח אותי. אתה עושה אותו עקשן, אתה שולח אותי, מה אנחנו, שחמט פה, מה זה? אבל לא, ההתמודדות שלך מולו, היא תגרום שכל עולם יקרא בשם השם. שפרעה יגיד, השם הוא אלוקים, שאתה תגיד, למה נספר באוזני בינך במנחה? ומשה הולך. והתוצאה, יציאת מצרים. משה רבנו צריך ללמוד, להבין, להתבונן על המציאות בצורה הנכונה. שמעתי פעם, בשם הרב ברזילאי, לא יודע ממי הוא שמע את זה, כנראה מהחותן שלו, הרב צוקרמן, אומר, לפעמים אנשים חושבים, זה משל מדהים, שיש איזה סכר, ויש איזה נהר שבא להשטוף ולהציף אותנו, אנחנו עובדים עם האצבע בסכר, ונסים לעצור את המים שלא יתפרץ והסכר ישטוף אותנו, נכון? עם תחושה כזאת, כולם, החוק הזה והחוק הזה, אבל התמונה היא נכונה, אבל היא הפוכה. אתה לא האדם שעומד בסכר עם האצבע. אתה הנהר. מי הנהר ומי שם את האצבע? משה ואלוקים הם הנהר או הם זה ששם את האצבע בחור? איפה העוצמה נמצאת? אצל פרעה או אצל אלוקים? איפה נמצאת? ברור. מה אנשים חושבים? פרעה. איך הזקנים לא הולכים אל פרעה? בחטא המרגלים. מה התחושה של עם ישראל? איפה הכוח נמצא? אצל אלוקים או אצל הענקים? הענקים, חזק הוא ממנו, יותר חזקים מאלוקים. וזה שטות. יש פה מהלך אלוקי. שאף אחד לא יכול לעמוד מולו. מי יכול לעצור את אלוקים? אף אחד באמת לא מצליח לעצור אותו. לא ביציאת מצרים, לא בדרך לארץ, ולא בכניסה לארץ. המהלך הזה מפיל את סיחון, מפיל את אוג, מפיל את בלעם, מפיל את כולם, את כל הערים, הכל זז. למרות שבמבט שלהם, ברור, גם היום זה ככה. אנחנו בתוך מהלך. מישהו מצליח לעצור את ההתיישבות ליהודה ושומרון? כמה ניסו? אי אפשר. ברור שפה הורסים בית, שם הורסים בית. בסוף, יהודה ושומרון נבנית. בסוף הערבים בורחים מיהודה ושומרון. הם מנסים, גנוב פה אדמה, ישר גנוב, מנסים, לא שלם מנסים, מנסים, ודאי שהם מנסים. החריבו את חומש. הייתי שם בחורבן. ראיתי איך מחריבים. ראיתי את הכאב הגדול. נו, החריבו את חומש הזמן, נעצרה הגאולה. תמורת מה שהחריבו בחומש, מאז שהחריבו את חומש, ועד היום, נבנו ביהודה ושומרון, לא עשרות בתים, לא מאות בתים, אלפי בתים. ורובם במימון המדינה. למה? לא יודע אם אנחנו כולנו יהודים, מספר הילדים, הגדול ביותר. בארץ, שנולדים ונכנסים במערכות החינוך, זה במועצה אזורית שומרון, זה במועצה אזורית בנימין. המספר הגדול ביותר. וזה מחייב את המדינה לבנות להם גנים ובתי ספר. כל שנה בונים שם בתי ספר. וכבישים וקשרים. מי בונה? ממשלת ישראל בונה. כואב הלב שהורסים את הישיבה בחומש. השאלה לאיפה העין שלנו מכוונת. לחצי הכוס הרכה או לחצי הכוס המלאה, ובאמת זה לא חצי כוס.
יש פה מהלך אלוקי שאף אחד לא מצליח לעצור אותו כבר 140 שנה. ומנסים לעצור אותו. מי לא ניסה? בפרעות תרפ"ט ניסו לעצור אותו. פה בצפת או פה בפרעות תרפ"ט. ובפיגועים פה ובפיגועים שם ובהתנתקות ובחומש ובחור. מנסים. ובגץ פה ובגץ שם. אבל מה הם מול המלאך האלוקי? כלום. זו התשובה האמיתית. אז ודאי שנגיד זהב. ברור, הרפורמים מנסים כעת לפגוע בכשרות. מה הסיכוי שלהם לנצח? לא גדול. כי רוב העם רוצה כשרות. זה עכשיו זה חיבוק ידיים? לא. ממש לא. אני בין אלה שלא יושב בחיבוק ידיים. חוק הגיור שמנסים כדי לפגוע בו. חמור מאוד. הבוקר ישבתי תוך כדי, טפל בו. זה חסרון, צריך לטפל בו. אני מיואש? ממש לא. אני מתוך ביטחון ושמחה הולך למהלך הזה, תורם את חלקי להיות שותף בו. אבל אני מלא שמחה, כי אני רואה פה גאולה. טפל עכשיו בקלקול של חיים ולדר, שזה נורא והיום, זה זוועה. והוא לא הראשון, כנראה גם לא האחרון. אני מיואש בגלל זה? ממש לא. אני שונא אותו? גם לא. שונא את מעשיו הרעים, לא שונא אותו. כואב לי הלב עליו, כואב לי על המשפחה שלו. אבל אני מרגיש חובה לעצור את הקלקול הזה, ואנחנו בעזרת השם לעצור את הקלקול הזה. אני מיואש? לא, כי ברוך השם יש פי אלף יותר ממנו אנשים טובים. על כל אחד מקולקל כזה יש אלף אנשים צדיקים. שהם מרבים אור ומרבים טובה ומרבים ברכה ומרבים קדושה ומרבים, וגם הוא לא יחזור בתשובה. אנחנו לא מתעלמים מהרע. אבל כמו רבי עקיבא בשעתו, לא השולים תופסים לו את העיניים. הילדים משחקים בחובותם, תופסים את העיניים. בזכות זה יש לנו את רב שמעון. כי אם השולים היו תופסים את העיניים, לא היה רב שמעון. הוא היה מיואש. תפסו את העיניים, הילדים משחקים בחובותיה, יש לנו את רב שמעון. יש לנו את רבי מאיר, יש לנו את רבי יהודה, יש לנו את הגמרא, את המשנה, יש לנו את כל, את רב צדוק ואת הרב קוק ואת רבי נחמן ואת הבעל שם טוב, בזכות שמה שתפס את העיניים זה הילדים ולא השואלים. ואנחנו צריכים לחנך את עצמנו שמה שיתפוס לנו את העיניים זה הילדים ולא השואלים. וזה מה שהשם אומר למשה בתחילת דרכו, שזה מה שיתפוס לך את העיניים. אם יתפוס לך את העיניים יש לך כוח לבנות ועוד פעם לבנות ועוד פעם לבנות. גם אם יעשו לך את הישיבה בחומש 20 פעם, בסוף תהיה ישיבה בחומש. כך בנו את ירושלים, כך בנו את צפת. איך בנו את צפת? היה פה רעש, היה פה פרעות של הבדואים, והיה פה מגפות, והיו כאלה שהתייאשו וירדו חזרה לאירופה. והיה פה הרב מאבריץ' שאמר, אנחנו נשאר, צפת קיימת. ובתש"ח גם, שכל הערבים עלו עלינו. היו כאלה שאמרו, לא תתקפלו, הלכו הביתה. היו פה אנשים מאמינים, אנחנו בזכותם יושבים פה עכשיו. ואיך נביא את אלון מורה? כך נביא את אלון מורה. אני זוכר שישבתי עם הרבנית, אמא, אשתי, טובה הרבנית. היינו עוד מאורסים, עוד לא היינו נשואים. היינו באלון מורה, באחד הגירושים של זה, בתחת הרכבת בסבסטיה, בקדומים. ופעם באו וזרקו, ועוד פעם באו ופינו, ועוד פעם באו ופינו, וזה. והיינו שם, והיה שם, לא היה אפילו אוכל. והיה שם מישהו עושה איזה סיר כזה גדול, עם אוכל, תפוחי אדמה, וזה. כולם עמדו בתור לאוכל, אמרנו גם אנחנו. ואני אומר לה, לרבנית, אין סיכוי, כל המאבק הזה עבוד, הממשלה לא מסכימה. ועומד בחוריי, הרב אליעזר ולדמן, שנפטר השבוע.
זכרונה לברכה, עומד מאחרינו, לא שמתי לב שהוא עומד מאחרינו. הוא שומע שאני מדבר עם רוסתי. אמר לי, רב שמואל. היה לו צליל אמריקאי בלשונו. למה אתה חושב שאין סיכוי? אני אומר, זה היה נעים לי, כבוד הרב. הממשלה לא מסכימה. הוא אומר לי, השם מבטיח לאברהם אבינו. איפה אברהם? יש פה ממשלה, מה אתה מדבר איתי על אברהם אבינו? השם מבטיח לרחל אמנו. כבוד הרב, אבל פה לא דנים באברהם וברחל, פה דנים בממשלת ישראל, שמעון פרס היה אז. אמר לי, הקדוש ברוך הוא מחליט, הם בסוף יעשו. טוב, מה, תתווכח איתו. ויום אחרי זה, ימים אחרי זה, הממשלה נכנעה. והוקמה קדומים, והוקם אלון מורה. והוקמה התיישבות בשומרון. וזה סיפור שקרה לפני למעלה מ-40 שנה, ואני זוכר אותו עד היום. כי אתה פתאום, אתה בול העיניים שלך רואה איך זה קורה? קורה? הנה זה קורה. לא רק בסיפור הזה, בהרבה מקומות. אני זוכר איך הוקמה בית אל, כשלא הייתה בית אל, והיה מאבק על בית אל, היום זה מועצה אזורית, מועצה מקומית. אני זוכר איך הוקמה מעלה אדומים. מה זאת אומרת, אני זוכר, יש לי תיק פלילי על מעלה אדומים. היינו שם בהפגנה, תפסו אותנו, החיילים תפסו אותנו, אני זוכר את עצמי, את עצבן שלוקחים אותי לבית המעצר בפתח תקווה, אני חושב שזה היה. והחוקר חוקר אותי, מה עשית שם? מה היה? הוא חוטב לי דוח, ושאלתי, בסדר. בסוף יש עיר במלא אדומים. זה לא שלא היו, היו מאבקים, וברוך השם, ככה קמה חברון, ככה קם קירת ארבע, ככה קמה צפת, ככה קמה מירושלים. כשסבא שלי, יש לי סבא, סבא של אמא שלי. מה? כל. היו בריטים, ופה זה יהודים. אני מספר לך על תקופה של יהודה ושומרון זה יהודים, לא סתם יהודים, זה מנחם בגין הקדוש. מנחם בגין. מה, בגין, האיש המאמין והירא שמיים, הוא פינה אותנו. בכל מיני סיבות. שם יצליח, מי ימית הוא פינה אותנו ולא יצליח. נפסדנו. ובגירוש קטיף הפסדנו. ובחומש, הרסו את חומש והצנו. בגלל זה נעצר המהלך האלוקי? לא נעצר המהלך האלוקי, המהלך האלוקי ממשיך. אי אפשר לעצור אותו. אי אפשר לעצור את אלוקים. זה מה שקורה בימינו. ולכן אני אומר, מה שלומך? זהב. צוחק. משתדל להידבק בצחוק של רבי עקיבא. היום זה קל. בימיו היה קשה. היום זה קל. למשה היה קשה מאוד. למשה היה קשה מאוד להגיד מאמינים בני מאמינים במציאות שהם, במציאות שהם היו. היום? כשארץ מלאה ישיבות? מה זה? זה הרבה יותר פשוט. אנחנו הרבה יותר קרובים לגאולה מאשר משה רבנו. הרבה יותר קרובים לגאולה מאשר רבי עקיבא. הרבה יותר קרובים לגאולה מנחמיה. נחמיה שבמאמץ עילאי הופך את הבכי של העם לשמחה. והגמרא אומרת שבזכות שהוא הצליח להפוך את הבכי לשמחה, בנו את הבית השני. וביטלו יצירת העבודה זרה, והחלישו יצירת העריות. בזכות העובדה שהם הסתכלו על המציאות, כמו שהשם אומר למשה, כמו שרבי עקיבא, לימים. כי הבכיינות שהייתה בתחילת בית שני, זה כמו הבחינות שהייתה בדרך. הבחינות של חטא המרגלים היא הבחינות של בית שני שעצרה את בניין בית המקדש. המבט הבחייני הוא המבט שהורג את הגאולה. והמבט של רבי עקיבא או של משה זה המבט שמייצר גאולה. אז אם אנחנו רוצים להביא במענה לגאולה, בידי לגאולה, ככה, בדיין גאולה. אז אחד מהסבות שלי, סבא של אימא שלי, הוא קנה
היה יושב ראש ועד עדת המערבים. מה זה מערבים? מוגרבים. מה זה מערב? מערב של ארץ ישראל, זה מרוקו. אז הם עלו לארץ לפני מלחמת העולם הראשונה, והם משכו אחריהם הרבה אנשים שיעלו ממרוקו לארץ ישראל, וחיזקו אותם ובנו להם ישיבות ובנו תלמוד התורה ונתנו להם כוח. זה הסבא, סבא הגדול של, שלי. אני בקושי ראיתי אותו, זוכר אותו. נפטר כשהייתי ילד. היה אריה, אריה. והוא בנה בעיר העתיקה מוסדות, תורה. וכל המוסדות האלה, בית השח, נחרבו. כשהערבים כבשו את העיר העתיקה, אמרו לו, חם יוסף, מה עם כל מה שבנית? הלך לעזאזל. זה, איך קוראים לו? הליגיון הערבי כבש אותם והחריב אותם, והחריב את כל הרוב היהודי. הפסדת, סתם השקעת. אמר להם, סתם השקעתי? סתם השקעתי? אתם לא מאמינים בגאולה? לא מאמינים באלוקים? מה זה? סתם השקעתי? חכו! הוא לא זכה לראות. אבל אני זכיתי לראות. 19 שנה אחרי שהחריבו את העיר העתיקה, חזרו אליה. והישיבות שהוא בנה, היו לומדים בהן. אנחנו צריכים להיות במבט הזה? ככה בונים, ככה מביאים גאולה, ככה יוצרים, ככה מוצאים את צלעים מצרים, ככה מקימים את הבית השני, ככה מקימים את רבי שמעון, ככה יוצרים את הגמרא, ככה בונים את ירושלים בדור שלנו, ככה בונים את צפת בדור שלנו, ככה בונים את יהודה ושומרון. וכך אנחנו נבנה את בית המקדש. כך, רק במבט הזה, רק בעיניים האלה. רק בהסתכלות הזאת. אז זה נכון ש 999 אנשים שיראו את השואלים בבית המקדש יבכו ויגידו שואלים, ואדם אחד יגיד, וואלה, אני רואה ילדים משחקים בחובותיה, אבל מי שיבנה זה הוא ולא הם. ואנחנו צריכים להיות אלה שצוחקים. אנחנו צריכים להיות ממשיכי משה. ככה הגמרא אומרת, כל מי שלומד תורה צריך להיות ממשיך של משה, לא רק בזה שהוא לומד את הטקסט של משה רבנו, הוא קורא את פרשת שמות, אלא ממשיך עם הרוח של משה. כי עם הרוח הזאת בנו את תל אביב, לא רק את ירושלים, את פתח תקווה. עם הרוח הזאת בנו את ראש פינה. איך בונו את ראש פינה? כך עם הרוח הזאת. עם הרוח הזאת ישבו את כל עמק החולה. זה היה קל, אנשים קברו את הילדים שלהם, מהקדחת והמלאריה. אבל הם לא ראו קדחת, הם לא ראו קדחת. הם ראו ילדים משחקים ברחובותיה של קריית שמונה של שדה אליעזר, וסוד המעלה. ואנחנו צריכים לראות ילדים משחקים ברחובותיה של חומש. כשנראה מול העיניים ילדים משחקים ברחובותיה של חומש, ננצח. כשנראה טרקטורים שהם מחריבים, לא ננצח. זה המבחן. היום זה לא שואלים, היום זה טרקטורים מול ילדים. מה אתם רואים מול העיניים? טרקטורים. זה מייאש. ואני ראיתי את הטרקטורים. ראיתי אותם מחריבים. ראיתי במו עיניים. במו עיניים. ראיתי אותם מחריבים. ואני לא רוצה לומר נשבע, אבל זה כמעט נשבע. לעצמי לומר, אני אראה מול העיניים שלי ילדים משחקים ברחובותיה. אני אראה פה את הישיבה הבנויה מול העיניים. אני אראה אותה. וכשאתה רואה מול העיניים את הישיבה, אתה רואה מול העיניים את חומש בנויה, אז גם יהיה פינוי וירסו, בסוף תהיה חומש. ישר הייתי, אמרתי לכם, אצל משפחת דימנטמן, יושבים שבעה, ישבתי מול האבא, מול הילדים, מול האחים, זה הדיבור שלהם. במקום לבכות על יהודה שנהרג, והם בוכים על יהודה שנהרג, מה שמול העיניים שלהם זה
בדמי חיי. בדמי חיי. זה מול העיניים שלהם. איך אנחנו נחיה את המקום? ויש על זה מאבק. וזה לא פשוט המאבק הזה. אבל אם אתה רואה מול העיניים את הישיבה בבניינה, יש לך אוויר, ואתה גם מנצח בסוף. ואני מספר לכם את זה כי אנחנו עברנו את זה על בשרנו. והסבא שלי עבר את זה על בשרו. והסבא של הסבא על בשרו. ויש לי דוד. אח של אבא. כבר בן 102 אני חושב. הולך, פיקח, חכם. אח של אבא. שהוא היה... הוא היה בקום המדינה, במאבק לגרש את הבריטים מהמדינה. באצל. וזה לא היה מאבק פשוט. היו כאלה שהבריטים תלו אותם, חלק נמצאים בצפת, בבית העלמין. היו כאלה שהיו בכלא, כאלה שנתפסו. אותו תפסו, וזרקו אותו לאריטריה. מה שקוראים, אז קראו לזה חבש. בקצה אפריקה, אמרו לו, אתה מרדת בנו הבריטים, אנחנו אדוני הארץ, אנחנו האימפריה השלטת, אנחנו האימפריה העולמית, אז אם כן, אתה תגורש מהארץ. הוא אומר, הבריטים גירשו אותי מארץ ישראל, ואז הוא גורש לכלא באריתריאה, ויש מכתב, יש לנו, אנחנו... יש לנו את כל המכתבים שהוא כתב וכתבו לו, האחים שלו, אבא שלי כתב, האחים. מה המכתבים האלה? כולם מלאים אמונה. בריטים זה חלום יעוף. בריטים זה חלום יעוף. נכון, הם מציקים, הם תולים, הם קולעים, הם מכניסים לצינוק, הם זרוקים לאריתריאה, זרוקים לקפריסין. יעברו. ובאמת הם עברו, ודוד שלי שוחרר מהכלא באריתריאה, ובא לארץ, ונהיה פה קצין בצהל שקם, צהל החדש, וכבשו את הארץ, וגירשו את הערבים, ובנו את הארץ, וזהו. הוא נהיה איזה פרופסור באוניברסיטה בסוף. או דוקטור, לא יודע אפילו מה נהיה. מלמד שם. הוא לא היה דתי, הוא עדיין לא דתי, אבל יש לו נכד דתי. צריכים לחזור בתשובה. כצפוי, כי זה תהליך. אנחנו בתוך תהליך. שיש לו חלקים כואבים, אבל אנחנו חייבים תמיד להיות עם היד מול העיניים. לראות מול העיניים את הילדים משחקים בחובותיה, יש לך את הכוח לפעול עכשיו ולנצח. אם לא, אתה באריתריאה, אתה תשתגע, אתה תיקח כדי, אתה תראה לך על עצמך בראש. היו כאלה שירו לעצמם בראש. היו כאלה מתלמידי הגר"א שעלו לארץ וראו את הקשיים. זה בושה לומר, אבל התנצרו. שניים מתלמידי הגר"א עלו לארץ, ראו שהגאולה לא מגיעה. הם עולים לירושלים והגאולה לא באה. הם באו לירושלים והמשיח לא נמצא. איפה החמור? איפה המשיח? אין כלום. התנצרו. מה קורה עם הנכדים שלהם? כאב לב. הרבה עלו לארץ וירדו. למה הם ראו את השואלים? הם לא ראו את הילדים משחקים ברחובותיה. ירדו. יש בארצות הברית 600 אלף יורדים. המון. אבל פה יש 6.5 מיליון יהודים. מה יקרה מהיורדים האלה? אני אגיד לכם. אחוז ההתבוללות אצל היורדים הוא הכי גבוה ממה שיש בארצות הברית. במילים אחרות, הם גזרו על עצמם כליה. לא בדור הזה, בדור הבא. אז הם אוכלים עכשיו פלאפל ושרים אבא נגילה, וקוראים עיתון בעברית.
וגולשים דרך האתרים הישראלים, אבל זה הם, הילדים שלהם. כבר חיים באנגלית, כבר חולמים באנגלית. הנכדים שלהם אפילו לבקר בארץ לא יבואו. הנינים שלהם יהיו כבר שותפים ב-BDS. למה? כי הם ראו את השואלים ולא את הילדים משחקים ברחובותיה. יש פה אינפלציה. היה פעם אינפלציה. יש פה פיגועים. מה יש לך בניו יורק? מגדלי התאומים, מה יש לך? יש יותר סיכון למות בניו יורק מפיגוע מאשר בישראל, פי שתיים בערך. כי בארצות הברית זה מקובל שמישהו בא לו ג'ננה, לוקח תת מקלע ויורה במי שבסביבו. זה קורה שם אחת לכמה חודשים. יש יותר סיכוי למות ממוסלמי בפריז מאשר למות ממוסלמי בעיר העתיקה בירושלים. אבל האנשים ירדו ושילמו מחיר. אני אסיים לספר לכם סיפור. היה מישהו שהיה משגיח בצפת. היה משגיח אצלי. ויום אחד הוא אומר, תשמע, לא מתאים לי פה, אני רוצה לרדת לצרפת. ירדת לצרפת. היה שם כמה שנים. חזר. אמר, אני צריך לחזור להיות משגיח. אמרתי לו, תגיד לי, למה חזרת? למה חזרת? הוא מסתובב. אמר, אל תסתכל. יש לו צלקת ככה מאחרי האוזן. אמר לי, הייתי ברחוב בפריז, ראה אותי מוסלמי, לקח סכין, רצה להרוג אותי, חתך, פה יש עורקים, אתם יודעים. הגיע כמעט עד לעורק, נפלו עליי מוסלמים, איזה מאורע. בסוף הצילו אותי, לקחו אותי לבית חולים, אני חי. אמרתי, משוגע, ברחתי מארץ ישראל, כי יש פה פיגועים. איפה הלכתי? לבירת הפיגועים העולמית, לפריז. אני לא יודע אם אתם בפריז, לא מאחל לכם. אבל זה ככה, זה יותר מסוכן להסתובב שם ברחובות מאשר להסתובב בקסבה, בחברון. ויהודים חיים שם עוברים, אנחנו חיים פה בביטחון, בישראל סכנה. דמיונות! אלה עובדות מה שספר לכם. סיכום השיעור, הגאולה מתחילה מהמקום שאליו אתה מכוון את המבט שלך. זה מה שאלוקים מלמד את משה, פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית. כך היה גם בבית שני, כך היה גם רבי עקיבא, כך גם בדורנו, וכך גם אנחנו נהיה בעזרת השם. כך גם אנחנו נהיה בעזרת השם. כך גם אנחנו נסתכל לכוון את עינינו לראות את הילדים משחקים ברחובותיה. אמן. נסתכל לראות את המאמינים בני מאמינים. אמן. נסתכל לראות את מהלך השם בכל הדבר הזה. אמן. ובעזר השם נעשה ונצליח. אמן.